מה שמשנה זה מה קורה עם הקדוש ברוך הוא. מה שמשנה זה האם הקדוש ברוך הוא מתקדם ליעדו או לא, והאם אני עוזר לו בזה או לא. ומאותו רגע, התהליך של עבודת השם שלי היה לא מנקודה של לבוא ולנסות לשכלל את עצמי, לשפר את עצמי, לרומם את עצמי, לעשות את עצמי יותר רוחני, או לוודא שאני לא הולך לגיהנום, או להקנות לעצמי כרטיס לגן עדן. כל עבודת השם שלי הייתה מנקודה שבעצם אני אומר, אני, הסיבה שבכלל נבראתי, הסיבה שבכלל אני קיים, אני לא ביקשתי לבוא לעולם, אני לא ביקשתי לברא, הסיבה שאני קיים זה בגלל שהקדוש ברוך הוא זקוק למשהו שרק אני יכול לעשות עבורו. ומאותו רגע כל הדבר התחיל להיות פעולות של נתינה, פעולות של חסד, פעולות של אין לחץ, לא לנסות להיות מישהו, לא לנסות להיות דתי, לא לנסות להיות חבדניק, לא לנסות להיות שום דבר, לנסות לעשות עבורו איפה שאני יכול, מתי שאני יכול, כמה שאני יכול, ואני עדיין אני כל בסדר. ראיתי סיפור מדהים שהרב פרקש סיפר שהוא לימד במשך תקופה את הייתה לו בת שלא עלינו נפטרה, והרופא בהדסה ואשתו התחילו ככה, הוא לא יכל לשלם להם על כל הטיפולים שהוא עשה לבת שלהם, ואז הוא אמר, אני לא יכול לשלם לכם, אבל אני כן יכול אולי ללמד אתכם. אמרו, אנחנו לא מתעניינים בדברים האלה בכלל, אנחנו לא בקטע. אז הוא אמר להם, גם הקבלה וזה וזה קצת נדלקו. הוא לימד אותם שיעורי חסידות, שיעורי קבלה, היה לו שיעורים ככה, היה בא אליהם ומלמד אותם, והם היו מתעניינים וזה וזה, אבל תמיד זה היה מגיע לנקודה הזו שהם היו אומרים לו, בעיקר האישה הייתה אומרת, אבל אני לא רוצה להיות דתייה, מה אתה רוצה ממני? כאילו טוב לי, החיים שלי טובים, מה אתה בא עכשיו להרוס לי, לשנות אותי, לפרק לי משהו, להכניס לי עכשיו את כל העניינים האלה, את כל הזה, לא רוצה. והוא אומר לה, כן, לא, אבל הדתי, להיות דתי זה הכי טוב, וכדאי להיות דתייה, ומי שיהיה דתי, וזה, הדתיים צודקים, והאמת אצלנו, וצריך להבין את זה, והיא אומרת, לא רוצה להיות דתייה. קיצור, לימים, היא חלתה, היה לה הפרעות שינה חמורות ביותר, היה מתנפח לה לשון בלילה, והייתה מפרקסת, ולא מצליחה לדבר, והיה לה ממש בעיות קשות, והיא ניסתה הכל, רופאים, אף אחד לא הבין מה קורה. ואז הוא אמר לה, אולי נכתוב לרבי בעצם. והיא אמרה, לא, מה הוא יודע, הוא לא רופא, הוא לא קשור, הוא לא מבין, הוא לא זה. והם כתבו לרבי, זה היה אז. הוא דונה ישירות, והיא השתכנעה בסוף, כאילו הוא אמר, אין לך מה להפסיד, כאילו לפחות תנסי. והוא ענה שלשמור כשרות, לשמור כשרות. ואז הוא אמר, הוא הראה לה את השליח, הרב פרקש הראה לה את התשובה, ואז הוא אמר, אוקיי, אז מה, להפסיק לאכול בחזיר? מה הסיפור? לא, זה הרבה יותר מסובך. צריך לטבול, צריך זה, צריך להפריד, בשר, חלב, זה, הבשר, טה-טה-טה-טה-טה-טה. אוקיי, מה שצריך לעשות, ובאמת היא הבריאה ברוך השם. ואז היא אמרה לו, לשליח הזה, אתה רואה, הרבי הוא לא כמוך. הרבי הוא שונה לגמרי, אמר לו למה. הרבי לא אמר לי בכלל להיות דתייה, הוא פשוט אמר לי לשמור כשרות. אז מאותו רגע שהרב מניס הביא את זה בצורה כל כך פשוטה וברורה, הבנתי שאני לא צריך להיות דתי. יותר מזה, אסור לי להיות דתי. אבל אני כן יכול לשמור כשרות. אני יכול לשמור שבת. אני כן יכול לעשות משהו עבור. הנקודה הזו של למצוא את משמעות החיים. למצוא את המקום של אני קיים, וזה נחמד, וזה נוח, וזה כיף, אבל אני גם קיים עבור משהו. ובכל רגע ורגע אני יכול לבחור לחיות את התכלית שעבורה אני קיים, וזה לא שאלה דתית, וזה לא שאלה ששמה אותי במרכז, אלא זו שאלה ששמה את המציאות הרחבה יותר במרכז, את תכלית הבריאה, את תכלית
האנושות במרכז. וזה הנקודה שבה בשביל מה אני פה. לא רק אני פה, אלא בשביל מה אני פה. אז זה היה המסע שלי, ההתפתחות שדרכה הגעתי לדברים והתמסרתי להם יותר ויותר. והבנתי שזה מסר מהפכני, זה מסר שלא יכול להישאר ככה רק בחוויה האישית שלי, והוא צריך להגיע לכולם. ובאמת בתקופה של הקורונה ישבתי יומם וליל ולקחתי את כל ההרצאות של הרב מאניס, הכי שוות, הכי מעניינות, הכי מעוררות השראה, הכי מהפכניות, הכי שונות, ופשוט תרגמתי אותם ויצרתי מהם איזושהי משנה סדורה, איזשהו ספר מנומק, מסודר, עם מקורות, שבעצם מביא תפיסה חדשה ואחרת לגמרי לגבי מה זה יהודי ומה התפקיד שלו בעולם. וזה היה, והתוצאה זה באמת הספר הזה, לא ביקשתי לבוא לעולם. והספר יצא, וכשהוא כבר היה מוכן, ידעתי שאני מחזיק פצצת אטום, לא פחות מזה. ידעתי שזה משהו שלא היה פה הרבה זמן, ושכמה המון מחכים לו. כי זה כל כך פשוט, וזה כל כך מרענן ומשחרר. ובאמת הספר יצא, וברוך השם הוא עושה, מהדהד בכל מקום, וגם שליחים בארץ ובעולם שכבר משתמשים בו ככלי. אבל זה אולי, בוא נגיד, הקהל היותר ברור מאליו, שום דבר לא ברור מאליו, שזה עד כדי כך הם משתמשים בזה בשיעורים וזה וזה. אבל גם הרבה מעבר לזה, אנשים מכל הסוגים שפותחים קבוצות לימוד ומעגלים ושיח ומתקרבים ומתחילים לחשוב מחדש על המון דברים ומשתחררים מהמון דברים, אם זה דטלשים שעזבו הכל ופתאום עכשיו יכולים לגלות את זה ממקום אחר, ואם זה חרדים שכל החיים גדלו עם החוק אבל ללא שום קשר עם נותן החוק, ללא שום משמעות, ללא שום תכלית לגבי החוק, פתאום מתחברים. ואם זה באמת אנשים מהעולם הרוחניקי, מהעולם הניו אייג'י, מהעולם אז באמת זה איזשהו משהו חוצה מגזרים, חוצה גבולות, שפשוט בא ואומר, אתה יהודי, עזוב הכל, יהודי עושה עבור בורא עולם. לא משנה מי אתה, איזה זרם, איזה תארים אתה מוסיף לעצמך. יהודי קם בבוקר ושואל מה אני יכול לעשות עבור בורא עולם, וזה מספיק, וזה מעל ומעבר, וזו זכות הכי גדולה שיכולה להיות. אז זהו, אני אשמח לשמוע אתכם, יש לכם שאלות, יש לכם הערות, תובנות, לחיים, ותודה רבה שהקשבתם.